אם הייתם במסלול או התאמצתם, אל תיכנסו ישר לרכב ותיסעו ישירות הביתה כמה שעות של נסיעה. דבר ראשון, תתרעננו, תשתו משהו קר ותצאו לדרך. אם אתם מרגישים עייפות, תעצרו בתחנת דלק, אפילו תשכיבו את הכיסא ותשנו כמה שעות, תאגרו כוחות ותמשיכו לנסוע. נהיגה בעייפות היא סכנה של ממש. אל תיקחו סיכונים, כי בכביש, בטבע ובים, אין בין הזמנים. הקיץ הזה, מטיילים נכון וחוזרים לשלום. מוגש מטעם זק"א.